אוקיי. 5 קילו, 2.5. 15. מוט נוסף. גם 15. גם 2.5. חבל. בר. תגידי שלום. היי. טל פז. ו-19.3. יאללה, מוכנה? יאללה ריקי. אני אגיד לך 10, בסדר? מוכנה? 10. 5. 3. 2. 1. צי. 1. 10. עשרים. 30. 40. 50. עשי 11 unbroken. 1. 1. בסדר. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10, עוד אחד. יופי. פחות מדקה. התכוונתי לספור לך 11. כאילו 10. יאללה, בואי לפה. לא לבזבז זמן יותר מדי. 10 שניות את יוצאת. יאללה, תעמדי. יאללה. 5. 4. 3. 2, 1, חזק, לא לוותר, קדימה, חזק, יופי, עלי, 1, יופי, יותר חזק הקיפ, אמרתי לך את המים, יאללה בואי בואי זה הרבה זמן, יאללה 10 שניות, 5, 4, 3, 2, 1, קיפ חזק, חזק, יופי, עלי, עד בטרי. בסדר, תנוחי. שאת מרגישה שאת יכולה. תעשי את הקיפ חזק. חזק? יופי, עלית, עלית, עלית. יופי, יופי, תחזרי לזום. יאללה, 20 שניות. יאללה, תסיימי את זה, תחזרי למה שקל. יאללה, 10 שניות. יאללה. עלי, עלי, לא לוותר, יופי! יאללה. אחת. עשר. עשרים. שלושים. 40 50 מעולה מעולה, מה שאת מרגישה עוד 3 דקות יאללה, תני לי 11 תני לי 11 שתשווי את התוצאה, תלחצי
אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, 11, יופי. עוד 2.5 דקות. לא, את תסיימי את זה ותעשי אותו דבר. לא להפריד. יאללה, 15 שניות. יאללה, שאת מרגישה מוכנה, תלכי על זה. 3 וסיימת. יאללה, 2 דקות. עלי, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, יופי, יופי, שתגיעי לדאבלים, דקה וחצי, תני עוד 2 ותגיעי לדאבלים, דקה 20, דקה 15. לא לוותר, עוד יד, יופי. יופי! יופי, עוד דקה. את עושה את זה, מסיים את דאבלים. 50 שניות. תהי, עוד 8 שניות, צי. 5, 3, לא לוותר, את עולה בטוח. צי, הכי חזק שלך. חזק! לא לוותר, יד יד. יופי. יאללה, יאללה, בול חצי דקה. קדימה. 1, 2. עשרים. 30 40 עצרי עצרי תנוחי זהו את כבר לא סיימת אמרתי לך לעצור לא שמעת אותי תנוחי עוד 20 שניות את מרימה את ההוא. יש לך כוח? יאללה, תרימי אותו. אחד. תעשי עוד אחד. יופי. עכשיו את עוברת לזה. יש לך 2.50. עוד חצי דקה את יוצאת. עוד לא, עוד לא, עוד לא. יאללה, 10 שניות את מרימה. בטל תזיזי את זה קצת אחורה. יאללה, תרימי, תתיישרי. יופי, חזק. יופי, עוד אחד כזה. כל הכבוד. תוסיפי לך, יש לך 2 דקות.
עוד חצי דקה. דקה וחצי. אבל חכי שאתה בטוח תצליחי. חזק! נמרה! בטוח זה הולך. יופי. תוסיפי אותם, אבל תנוחי. יש לך דקה מעכשיו. עוד 20 שניות, לחצי דקה. עשר. יש לה 28 שניות. בלי לחץ, בלי לחץ. אתה יכול לחכות עוד אפילו. תחכי. מעולה! בלי לחץ. לא, לא, עוד פעם. עוד פעם, לא. היא שברה? כן?